לילה על ארץ הפילים, הם אומרים תודה רבה לכל הכוכבים, ומנגנים על החדק ממש כמו חלים. ככה מספר לי חברי הפיל, הוא מספר לי ש... הפילים עושים יחד, הפילים שרים בקול, הפילים רוקדים ביחד ואוכלים ביסקוויט גדול. הפילים אוכלים ספגטי, הפילים שותים מרק, הפילים שרים דואטים, איזה יופי של משחק. הפילים עושים יחד, הפילים שרים בקול, הפילים רוקדים ביחד ואוכלים ביסקוויט גדול. הפילים אוכלים ספגטי, הפילים שותים מרק, הפילים שרים דואטים, הייתם אורחים נפלאים והיה לנו כיף גדול. אני רוצה לספר לכם שבהמשך יהיו לנו אורחים נפלאים ומגניבים. תהיה לנו פינת בישול עם בח הטבח שילמד אותנו לבשל שירים במטבח. נכון גיטרה, הגיע הזמן לאורח הבא שלי. אז אני רק צריך לקרוא לאחראי האורחים אפי. אפי! אחלה, אני בא במקלחת. אפי, שתה מהמקלחת, אתה קלט מחכה. מה? מה זה, אתה מתקלח עם מטריה? אני לא אוהב להתרטר. אפי, מה קורה עכשיו בתוכנית? אז עכשיו מה שבדיוק קורה, זה שאנחנו יוצאים פה החוצה עכשיו לאכול פלאפל פה. רוצה לבוא איתנו?